צריכים לגשת למבחן אמיר או אמירם? חשוב להתכונן כדי לקבל פטור, או לחלופין לחסוך מספר קורסי אנגלית יקרים ומייגעים. מתלבטים האם ללמוד לבד או בקורס? אנחנו מציעים קורסי הכנה אישיים וקבוצתיים. צוות המדריכים יבנה עבורכם תוכנית עבודה אישית המותאמת לסגנון הלמידה ולקצב שלכם. הקורסים שלנו מיועדים לתלמידים בכל הרמות. אם האנגלית שלכם טובה ואתם זקוקים רק להכוונה לגבי שיטות פתרון, טכניקות, ניהול זמן ואסטרטגיה, הקורס המתאים לכם הוא קורס של 5 שעות. אם הרמה שלכם ממוצעת, אני ממליצה על קורס של 10 שעות. ואם אתם מתקשים באנגלית או צריכים להוציא ציון גבוה, הקורס שהכי יתאים לכם הוא הקורס של 15 שעות, שהוא הארוך ביותר בהיקפו. אם אינכם בטוחים איזה קורס מתאים לכם, נשמח לתת לכם ייעוץ אישי הכולל אבחון רמה. הקורסים שלנו בנויים לשיפור בשני מישורים במקביל, גם שיפור של אוצר המילים באנגלית וגם לימוד של טכניקות שנועדו לעקוף את המחסור באוצר המילים. הטכניקות שנלמד בקורסים נועדו לעזור לתלמידים להתמודד עם השאלות גם כשהם לא מכירים את כל המילים, טכניקות שמבוססות על חשיבה והיגיון. לימוד של אוצר המילים יעשה בשיטות שהן טובות יותר משינון עיוור. חומר הלימוד שלנו מתעדכן באופן שוטף וכולל ערכה לתרגול באינטרנט וחוברת קורס המכילה הסברים ותרגול של אוצר מילים, תחביר ודקדוק, כללי הגייה ועוד. הקורס הקבוצתי שלנו כולל מפגשי לימוד ומפגשי תרגול או מרתון. במפגשי הלימוד תלמדו את כל החומר הנדרש לבחינה, כולל שיטות פתרון אפקטיביות לכל אחד משלושת סוגי השאלות. במפגשי התרגול תפתרו סימולציה בתנאים הדומים ככל הניתן למבחן האמיתי. יתרון חשוב של הלימוד בקבוצה הוא אפשרות ללמוד לא רק מהמדריך עצמו, אלא גם משאר התלמידים. שאלה שתלמיד אחד שואל יכולה לשפוך אור על משהו שתלמיד אחר לא ידע שהוא לא יודע. מפגשים אלה חשובים לשם הורדת מפלס הלחץ, התמודדות עם מגבלות הזמן, והתנסות בחוויה הדומה מאוד לזו של המבחן האמיתי. בין שיעור לשיעור תקבלו הנחיות מדויקות על מה לעבוד בבית וכיצד. כך למשל, בשיעור הראשון תלמדו טכניקות יעילות ללימוד אוצר מילים, ובמהלך הקורס תלמדו למעלה מ-1200 מילים חדשות, מתוך רשימת אוצר מילים שהורכבה במיוחד למבחן. הקורסים מתקיימים אצלנו במכון. הקורס האישי בשעות ובימים הנוחים לכם, והקורס הקבוצתי בשעות הערב. לפרטים נוספים התקשרו אלינו או יירשמו דרך האתר. בהצלחה, מכון נועם.